אנחנו הולכים למערכה גדולה, למצווה גדולה, להמשיך את מפעל חייו ואת מורשתו של מרן רבנו עובדיה יוסף זצ"ל, בהנהגתו של מרן ראש הישיבה הכהן הגדול, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. אני שומע את הקולות שש"ס סיימה את תפקידה, הרימה את קרנם של הספרדים, החזירה עטרה ליושנה, ברוך השם מספיק, גמרנו. אני שומע קולות עוד יותר, צריכים לעזור לש"ס, ש"ס זקוקה לעזרה, בואו נעזור להם, בלי טובות. ש"ס דואגת לעצמה כפי שדאגנו לספרדים ב-30 שנה. אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה לציבור הספרדי ב-30 שנה האלה אם לא היה ש"ס. ואני גם לא רוצה לחשוב מה יהיה אם חלילה וחס ש"ס לא תהיה חזקה, עצמאית, תחת הנהגה של מועצת החכמים. יש לנו את הייחודיות שלנו, יש לנו את הדרך שלנו, ובשם השם נעשה ונצליח בעזרת השם ביחד כולנו. יופי.